שמתם לב שטיפה יותר שקט במזרח התיכון? זאת עדיין אחת השכונות הקשות בעולם, אבל משהו קצת נרגע. בעזה, סינואר מתרגל על יבש, החוסים בתימן כבר פחות יורים טילים לעבר סעודיה והאמירויות, ואפילו ישראל ולבנון הגיעו להסכם גז. أكد رئيس الحكومة الإسرائيلية يائير لابيد أن حكومته وافقت بأغلبية كبيرة على مبادئ الاتفاق مع لبنان. إفو يا ريفوت أتنيت وادتي؟ زو؟ كולם مستدرين من كולם؟ أنا أومر له. بشو تخف متخيل مونديال وأف أحد لو רוצה להרוס את המסיבה. גביע העולם בקטר ממש בפתח. 12 שנה הם חיכו לרגע הזה. מאות מיליארדי דולרים הושקעו, אלפי פועלים נהרגו בבניית האצטדיונים, ורגע לפני שהפוקוס העולמי עובר לדוחה, הקטרים תלויים בקפריזות של המזרח התיכון. אז כמה רחוק מוכנים ללכת הקטרים כדי להשיג שקט? ומה זה יכול ללמד אותנו על השכונה שלנו? אני נותן גול ומכניסים פתיח. מתחילים עם סיפור. לפני כמה שבועות, כשהמדינה סערה בגלל ההסכם בין ישראל לבין לבנון, הייתה ידיעה אחת שעברה מתחת לרדאר. קטר הייתה המדינה הערבית הראשונה שברכה להתקדמות בשיחות בתיווך אמריקני. الماضي المحللون يعتبرون ان مثل هذا الاتفاق سيساهم في تعزيز امن الطاقه وسيعالج القضايا الاقتصاديه سيما في لبنان. לאחרונה פורסם שהקטרים יהיו שותפים בקידוח הגז הלבנוני. ונראה שהם יצאו מגדרם כדי לוודא שהסכם הגז בין ישראל לבין לבנון ייחתם. אז נכון, קטר היא מעצמת גז, ולכן זה לא מפתיע שהיא רוצה להיות חלק מהקידוחים בים התיכון. אבל למה לה להכניס את עצמה לבלגן בין ישראל לבין לבנון? אולי פשוט כי היא רוצה שקט. למונדיאל אמורים להגיע לפחות מיליון תיירים, וכשטילים עפים באוויר אתם יודעים מה לא עף? מטוסים עם תיירים. يعني لازمنا ندعم قطر لانها اول بلد عربي باش تنظم كاس العالم وهذا فخر لكل عربي بعزا هي ممشيخه لاعير כמו شاون تاع كاس القطري كدا ش سينوار واكنوفيه يشعروا رغوين ييه مؤد مفطيه ام خماس يحيط لاصوت بلغان بخدش الكهوف بسخ هكو نوح لهم شام بعزا لشبل بيصيا ولنسود لاعير تاع الشطح بيودا وشمرون وبمזרخ يروشلايم אפשר להעריך שגם בגזרה הזאת הקטרים לא היו רוצים לראות שהעסק יוצא משליטה. اخترنا طريق الوساطه الوساطه لحل النزاعات بالطرق السلميه وقد راكمنا خبره في هذا المجال نضعها في خدمه السلام والاستقرار والحلول العادله للنزاعات. אבל יש עוד מקומות שצריך לדאוג שהמצב לא יצא משליטה. اهلا بكم تحتضن الدوحه محادثات امريكيه ايرانيه غير مباشره בשען הנאווי לאיראני. קטר ממשיכה בכל הכוח לנסות ולקדם את הסכם הגרעין בין ארצות הברית לבין איראן, או לפחות להשאיר את המסע ומתן בחיים. לפעמים הם מאחים שיחות, לפעמים הם מחזרים כשאחד הצדדים נעלב, הכל כדי שזה לא יגיע לפיצוץ. אבל רגע, עדיין לא דיברנו על אחד הילדים הכי בעייתיים באזור. החוסים, החברים הטריים במחנה הפרו-איראני, ירו בעבר טילים בליסטיים לסעודיה ולאמירויות, ואפילו שיגרו מלטים ממולכדים. ואין מצב שזה יבוא לקטרים בטוב שבזמן שהם מאחים את כל העולם ואשתו, עפים טילים מעל הראש של מסי ונאמר. בחודשים האחרונים יש רגיעה בלחימה בתימן, והקטרים כבר פרשו מזמן מהקואליציה של סעודיה נגד החוסים. ולכן זה לא מפתיע שמסנה מגיעות הצעות שמחממות את הלב. محمد علي الحوثي يعرض خدمته ويقول مستعدون للمساعدة من خلال المشاركة في تأمين فعالية كأس العالم إذا تطلب الأمر لدى الشقيقة قطر. בלי קשר להצעה מגוחכת של החוסים, סוף סוף ידברו על המזרח התיכון בהקשר חיובי. פחות מלחמות, דיקטטורים ושימוש בנשק כימי, יותר כדורגל, אמבפה וקריסטיאנו רונלדו. בשנים האחרונות הקטרים עובדים חזק על התדמית של המתווכת האולטימטיבית. זאת שמדברת עם כולם ומשיגה תמיד את מה שהיא רוצה, לא מעט בגלל המשאבים הכלכליים שלה. עכשיו מגיע המבחן הגדול במגרש הביתי שלה, להשיג שקל במזרח התיכון לחודש שלם של מונדיאל. משימה לא פשוטה בכלל. אז אולי עם כל הכבוד לכל האידיאולוגיות, היריבויות והאדם הרע, לרגע אחד כולם יניחו את החרבות ויתנו לקטרים לנצח. על קר הדשא.
כי אנחנו נמצאים באצטדיון דוחה, שנקרא על שם בירת קטר. הקטרים שמו חלק מהכסף כדי לבנות את האצטדיון המקסים הזה. הקטרים בכל מקום.